תאיר קאמינר, בת ה-19, נשפטה בתחילת השבוע ל-20 ימי מעצר בעקבות סירובה לשרת בצבא. פורים האחרון חגגו פעילים בהפגנת תמיכה בתאיר קאמינר ובאיידן קטרי, שהכריזה גם היא על סירובה לשרת בצבא. אני טרנסית, מזרחית, קווירית, הצהל לא ידע לאכול אותי. אני בחודשים האחרונים נחשפתי למעגלי הידברות של נשים בתור פעילה פמיניסטית בפריפריה, דיברתי עם נשים ערביות, מה שבאמת מאוד השפיע עליי לרצות לסרב. אביה של תאיר, מיכה קאמינר, הקריא מכתב שכתבה עורכת הדין מיכל פינצ'וק לאחר שביקרה את תאיר בכלא. הרבה דרכים יש להתנגד לכיבוש וכולן טובות, אבל הדרך בה בחרה תאיר היא ללא ספק מהקשות שבהן. כמה כוח ואמונה צריכה ילדה בת 19 כדי לצאת למלחמה כזאת נגד המערכת? איזה אומץ צריך כדי לעמוד לבד? מול הפגנת התמיכה בסרבניות התקיימה הפגנת נגד. אני רוצה לפנות להפגנה שמולנו ולהגיד להם שאני לגמרי מבין למה הם פה. אני חושב שאתם פה כי מפחיד לחיות במדינה הזאת, ואני חושב שכולנו צריכים לדאוג שיהיה פה פחות מסוכן. ליהודים ולערבים זה ממש לא משנה. סבא וסבתא שלי הגיעו ממצרים, הם ערבים, הם יהודים. אנחנו לא פה כדי למות, אנחנו פה כדי לחיות. חברות וחברים, אנחנו נמצאים בדרך למקומות מאוד אפלים. כמה חסרים לנו שלטים צועקים שיצעקו עצור. תאיר מניפה היום שלט כזה. ביידן מניפה היום שלט כזה.